חברון, נעליים, צהל, שבק פלסטיני, זוהר ארגוב וביתר ירושלים. בשטחים מתברר, הכל יכול להתחבר. אני מייצר לישראל, לנעלי בריל. ומה כתוב על זה פה, מאחור? גלי. בתוצרת מה? חברון? לא, תוצרת ישראל. יודעים, אומרים חברון שלנו, הנה זה בסדר, תוצרת ישראל. אבו עבד צריך לשרוד, הוא מייצר לטענתו כבר 12 שנים נעליים לחיילי צהל באמצעות חברת בריל. במפעל שלו מייצרים נעליים גם לשבק הפלסטיני. זה של הצהל זה, תופרים רק. נעליים של רשות הפלסטינאים. של המוחברת הפלסטיני, של שירותי הביטחון? מוחברת, כן, של שורטה, של ביטחון, של הכל. אז הנה, פה עושים שלום ביחד. כן, למה לא? את החלק העליון של הנעליים של צהל תופרים במתפרה הזאת. על כל נעל שיוצאת מכאן, מטביעים צעדי בחותם הזה. 10 פועלים נמרצים במקום, מודעים היטב למי הסחורה מיועדת. انت بتشتري من شان اليهود الحين احنا بنشتغل من شان المصور قالوا خلاص الجيش الاسرائيلي لاي حدا مش مشكله المهم انه شغل ان لهم بريره كنيره פרנסה هم هيو خايفين لفخوت للبروتوكول لمر ماشو شمبير ما هم خوشبين على سخسوف اليهود مش هون مش هون مش لهم لا فيش لهم ايش וזה מה שראינו על הדלת של המתפרה. צבא, צילמנו לא הרחק מכאן בבאב א-זאוויה, קומץ חיילי צה"ל, נועלים אולי את הנעליים שיצרו החבר'ה מחברון. אז חיברנו 4 רכיבים בסיפור, חברון, נעליים, צה"ל ושבק פלסטיני. עכשיו לזוהר ארגוב, תכירו את חלד, הדמיון קצת מפתיע. בתחום הנעליים 35 שנים, פעם היה לו מפעל גדול, פשט רגל. היום הוא מייצר במחסן מתחת לבית נעליים זולות, ומוכר אותן לישראל. תל אביב מוכרים נעליים מחברון, וכתוב עליהם Made in Italy. ברור, תמיד עושים ככה. מי עושה ככה? הרוב, כולם. מי, אתם במפעל או בתל אביב עושים את זה? גם אני עושה את זה. סטייל איטלי, אני כאילו. אתה עושים סטייל איטלי? אבל יצור מקומי. חלד, חבר של אבו עבד, שותפים למקצוע, מנסים לשרוד משבר כלכלי קשה בשטחים ולהתחרות עם התוצרת מסין שמציפה את השווקים. הסין משהו אחר, לא אכפת להם מהחומר גלם, אם זה תקין, לא תקין, בריא, לא בריא. סין גמרה את חלד, פעם שהיה צעיר סיפר לנו, הריץ את זוהר. כשבאתי לעולם לא שאלו את פי, מה אבקש ומה חבס לוי. אתה מכיר את זוהר הגוב? פשוט כן. עשיתם הכל ביחד? כן. כולל הכל? כולל הכל. היה משתמש. בסדר. גם אני. ברוך השם, יצאתי. חלד נקי עכשיו, ולנו נשאר לסגור את הכתבה עם האלמנט השישי, ביתר ירושלים. את הסטיקר הזה מצאנו כאן במתפרה, שבה מייצרים נעליים לחיילי צה"ל. בעיר האבות מאז ולתמיד, כנראה הכל אפשרי.